אני סתם, אני מסלול על גם אמרנו. תשמע, פשוט תגיע למסיבה, ואם אתה נראה כמו שאתה אומר שאתה נראה, אני אכניס אותך, למרות שכדאי אפשר לדעת. למה, בכיף. יום רביעי הזה בקריון עזריאלי בקומה 49, ואז כאילו, מבקש להתקרן פרידמן זדוני, ואני אחראית על המסיבה, ואם אתה סבבה אני אכניס אותך. אתה יכול לשלוח גם כולה בטלפון, אבל אני יכולה לדעת אם כדאי להתקדם איתך או לא. לא, נראה לי שכדאי, אני אבוא. האמת שיש לי פה חברה שהיא הולכת לצאת עם איזה מישהו מפורסם, אולי תעשה איזה מצווה ותשכנע אותה לא לצאת איתו כי הוא משוגע בראש. אתה מכיר את נאור ציון הסטנדאפיסט? כן, בטח. איך הוא נראה בפנים בחייאת? דעה של גבר מטרני. לא משהו. כאילו אם אתה היית בחורה לא היית הולך איתו. לא נראה לי. ויש פה משהו נורא מוזר, למרות שלא באיזשהו מקום אתה רוצה לבוא ולחנג'ר אותו, איך אני איתך? מה זאת אומרת? זה נאור ציון, מודפאקר! אחי, ככה אתה מפרגן לאחים שלך, אז בא לי. הלו. הלו. אתה יודע מה, תבוא לפה, אני אתקע אותך בחול, אני זו גם אמא שפורית. שם לך את השפורית בפה. מדבר נאור ציון, נמצא במופע בפאקינג מושב אמונים, נכון? תקחו לו כפיים שערים. כולל מורה שראתה אותי לפני 20 שנה. ואני דיברתי איתך כפרה, אני דיברתי איתך. אתה רוצה להגיד לי שאנשים שמעו אותי עכשיו? אם תבוא לפה הם גם יראו אותך, ואם היה לך פייסבוק הייתי מראה להם, איך אני איתך? אבל אתה יודע מה? בואו נעשה הסכם, אני אזמין אותך להופעה שלי, שתראה איך אני עושה את זה פעם אחת למישהו אחר ונסגור פיטים, בסדר? אתה מוזמן שלי להופעה. פשוט תבוא לכניסה פעם הבאה שאני מופיע, תסתכל בעיתון שאני מופיע. אתה איתי? כן. כן, תגיד את השם שלך, כנס, תשלם כסף והכל יהיה בסדר. תראו את הפעם, הוא שאל. יאללה אחים, זהו, כזה אני לא יכול, יותר מזה אני לא יכול. תודה רבה לכם, אוהב אתכם, תראו על עצמכם, אתם אחלה אנשים. מזל טוב, זוהר! ביי, להתראות.